חברים, כמו בכל סרטון, אתם רואים את הכמות סאבים שלי פה? תראו כמה אני כבר קרוב ל-100,000, באמת אני עושה הכל כדי להגיע לשם, אז תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור הפעמון, זה ממש ממש חשוב לי ואני מת כבר להגריל לכם את החולצות, אז פשוט תעקבו, ויאללה. בוא נתחיל את הסרטון. הלנד הבקיע חמישייה בשמינית גמר הצ'מפיונס והפך לשחקן השלישי בהיסטוריה שעושה את זה ביחד עם לואיז אדריאנו ולאו מסי הגדול. וחשבתי על רעיון אדיר לסרטון של היום. בסרטון של היום אני הולך לשלב את מסי והלנד בקבוצה משולבת של מסי 2012 והלנד של סיטי במטרה אחת. לעשות משחק אחד עם כל אחד מהם ולהבקיע חמישה שערים במשחק אחד עם כל אחד מהם. רגע, רגע, שנייה לפני שאני מתחיל את הסרטון הזה כמו שצריך. תנו לי רגע להכריז על הגרלה ענקית. אם אנחנו מגיעים עד הראשון לרביעי ל-100,000 סאבים, אני מגריל חולצות חתומות של מנור סולומון וליאל אבדה. ומנצ'סטר שאני עובד איתם, שלחו לי חולצות חתומות גם של שחקני מכבי תל אביב וערן זהבי להגריל לכם. אז תראו איזה הגרלה מטורפת. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחרי בכל הרשתות החברתיות, אינסטגרם, טיק טוק ויוטיוב, לעקוב אחרי האינסטגרם של מנצ'סטר, להגיב פה בתגובות שעשיתם הכל ואתם בפנים. ב-100,000 סאבים ביוטיוב אני מכריז על זוכים, בהצלחה לכולם. בוא נחזור לסרטון. טוב, אז לאט לאט תבינו מה אני עושה פה. אדרסון זה השוער שלנו לסרטון של היום. עכשיו, למה אדרסון? כי ב-2012 ולדז היה השוער, והוא כמובן לא בפיפה, אז אנחנו הולכים עם אדרסון, וזה השוער שלנו לסרטון של היום. מגן ימין, הכי קל בעולם, 2012, דני אלווס, איזה שחקן היית, ואיזה כיף שאני יכול לשחק איתך בעוד סרטון. אחלה, דני אלווס, וולקאם. 197,000 ג'רארד פיקה שפרש מכדורגל ואמר לא מזמן שהוא לא מתגעגע כבר לכדורגל והוא לא חסר לו בכלל. אחלה פיקה שבעולם, זה השחקן שלנו, היה ב-2012 כמובן ב-7-1 נגד לברקוזן כמו שאתם יודעים, אז אנחנו בוחרים אותו, ואל תדאגו, יהיו עוד שחקנים מנצ'סטר סיטי. עכשיו למה אמרתי אל תדאגו? כי זה השחקן האחרון שלנו מברצלונו בהגנה, מסצ'רנו, סופר מסצ'רנו, ברוך הבא. וואי, הייתי צריך לקנות את הראש שלה לליגה. טוב, לא נורא, לא נורא. עכשיו השחקן האחרון למרכז ההגנה, ג'ורדי אלבה, כמובן לא היה בברצלונה, וחשבתי על שחקן יצירתי, אקנג'י זה הבחור שלי. מי שאוהד סיטי ורואה את סיטי העונה, אקנג'י, החתמה אדירה שבא מדורטמונד והולך לו ממש, והוא אחד מהשחקנים הכי יציבים של סיטי. לא רציתי לשים את דיאז, לא רציתי לשים ווקר וכאלה, רציתי ללכת על משהו יצירתי, והקנג'י כאילו ישחק את המגן שמאל. טוב, אז זאת הקבוצה שלנו, מרכז ההגנה המשולב של סיטי וברצלונה. דני אלווס, פיקה, מסצ'רנו, הקנג'י ואדרסון. ועכשיו, שייכת לקישור. אז הייתה לי התלבטות מטורפת בין בוסקטס לרודרי, אבל אין מה לעשות, בוסקטס של אותם שנים הוא פשוט שחקן יותר טוב מרודרי, אז ברוך הבא, בוסקטס זה בחירה לא קלה בכלל, כי רודרי הוא באמת שחקן הכי דומה לבוסקטס אי פעם, פשוט עם המהירות, אבל בוסקטס הזה היה יותר טוב. אז המהנדס שהפך למאמן, אדון צ'אבי, בחירה סופר קלה לקבוצה הזאת, 145,000. צ'אבי של השנים האלה פעם היה פשוט פנומינלי, היה שחקן אדיר, והוא נכנס פה בקלות לקבוצה הזאת, ועכשיו לקשר האחרון, כי לצערנו אינייסטה לא נמצא. אז יש לי רעיון ופתרון לשחקן הבא. הקשר האחרון שלנו, שחקן סופר מבריק ולא מוערך, underrated, מטורף, ברנרדו סילבה, 950,000. אני מביא אותו מהר כי באמת מגיע לו להיות בסרטון של היום, הוא באמת שחקן אדיר, והוא גם אתמול פתח והיה מצוין, כמו כל סיטי כמובן. מפריע לי בעין מאוד שאדון אינייסטה לא נמצא פה, אבל זה מה יש. בוסקטס, ברנרדו סילבה וצ'אבי, ואנחנו עכשיו הולכים ישר לשלישיית ההתקפה המצוינת שלנו, שהם חייבים להיות השחקנים שפותחים וחייב להיות השחקנים לסרטון הזה. אז השחקן הראשון הוא מאסט בהתקפה, אדון KDB 1600, Welcome to my club, תן לי היום כמה שיותר בישולים למסי ואלנד למעלה, אתה חייב לעזור לנו היום. חמישייה במשחק אחד, זה לא צחוק. אני לא יודע אפילו על מי אני מתחיל קודם. כמעט 7 מיליון על מסי הזה, בוא נגיד שזו הגרסה הכי טובה שאני יכול להשוות אליה למסי 2012 האדיר. ברוך הבא לסרטון שלנו, אני מתרגש. אולי איתך אני אתחיל את החמישייה הראשונה, אני מקווה שזה ילך כמו שצריך. והשחקן האחרון, ארלינג הלנד, אחרי אתמול, שכנראה, אם פפ לא היום הוציא אותו, הוא כנראה היה השחקן היחיד שמפקיע יותר מחמישייה, אבל זה מה יש, זה כרגע ההיסטוריה שלנו. ברוך הבא לקבוצה שלנו, ובוא נראה איך הקבוצה נראית. טוב, אז הנה הקבוצה שלנו עם מסי ואלנד ושאר חברים, מרגש בטירוף. והספסל שלנו להיום, רונלדיניו, מיליטאו, דימריה, אמבפה, פאפין, פאביו קרבליו ומייקל אסיין. זה הקבוצה שלנו, זה הסרטון שלנו, ואנחנו נראה לי נתחיל עם מסי כמו בימים הטובים. בוא נתחיל לשחק. חבר'ה, שנייה לפני שאנחנו משחקים, תקשיבו שנייה עד הסוף. אני משקיע כמה שאני יכול בשביל ה-100,000 האלה. אם אתם רוצים שיהיה לי חיוך גדול על הלב, או אפילו לזכות בהגרלה, או כל דבר, כל דבר שיביא אותי ל-100,
נשמח שתירשמו, אני מסתכל על המצלמה כי זה באמת חשוב לי, אני עובד על המפעל הזה של הערוץ הזה שנים, המאה הזה הוא לא פחות כמו שהוא שלי, ככה הוא גם שלכם, אז תירשמו בבקשה לערוץ, וסליחה על החפירה הזאת, זה פשוט חשוב לי בטירוף. עכשיו, בוא נתחיל לשחק. איך אני שוכח את פאפ, איך יכול להיות, הבן אדם שאימן גם את מסי וגם את אלן, אנחנו נתחיל עם מסי. Ladies and gentlemen, it's match day. בוא נראה מי נגדנו, אנחנו צריכים לתת חמישייה, לא משנה מי היריב, צריך לתת חמישייה, שלא יהיה רדשקוויט, דונרומה, מלדיני, פרננדו, פלה, פריים, וואו, איך אני נותן לבן אדם כזה חמישייה, אלה עבריין, וולר, וואו. פריים תמיר אינקאמינג! מת, שהוא הציל את זה, וואו, אדרסון. זה אחד, וואו, זה אחד, יאללה, עוד ארבע. תגיד שלא היה אופסייד, יש! אל תצא, שתיים, אל תצא. לא, לא! לא, מחדש, מחדש. ניסיון שני. אוקיי, אוקיי. יאללה, בסדר, בסדר. פנדל! יאללה, לאו. לא אדום, לא אדום, לא אדום. הופה! יש! חשוב אחרי ההחטאה, חשוב. זה הראשון. עוד ארבע. יו, עוד פנדל, יו! מה אתה אומר? עוד פעם לאמצע ועוד פעם הוא לקח, אני בוכה. ועוד פעם הפקעתי לו ככה, לא, הוא יוצא בדוק. הוא לא יוצא. יו, יש פה הזדמנות. פליז! יא, לא! בוא תגיד יש! או, מסי, זה שלושה. פנדל, עוד אחד. מה? מה אני רואה? לא. וואלה, הפעם באה תהיה הצידה. שלושה, עוד שתיים, אני צריך עוד שתיים. רק אל תצא. מסי! לא מאמין. יש! עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. ככה מסיימים! ככה מסיימים! מסי עם חמישייה, דקה... כמעט כמו אלן, דקה 59, כמעט הצלחתי. אבל זהו, עם מסי סיימתי. מעולה. בוא נעבור לאתגר עם אלן. יאללה, ניסיון ראשון עם ארלינג הלנד, טראפ. מלדיניס, רמוס, גורצקה, לאם, בסט, ג'ינולה, וואה, קבוצה לא רעה, לא רעה בכלל. גוד לק, יאללה ארלינג. יאללה ארלינג, בוא נתקתק את זה עם KDB. אלן, עם הראשון! וואו, זה גול גדול. עם הראשון, עוד ארבע. עוד ארבע. בבקשה, בוא איתי אלן, מתחנן. לא מאמין. יש! וואי, גנבתי פה. איזה גניבה, צמד, צמד, צמד. יו, איזה גניבה. יש! שלושה, וואו, זה גניבה. עוד שתיים. אם אני איכשהו מוציא פה חמישייה... טוב, זה לא הצלחנו. יאללה, ביי. ניסיון שני עם אלנד, אליסון, ונדייק, ברמר, רייקד, מודריק, ברקאם. יאללה. הייתי גם דיבלה אחד נחמד. יש! וואו, זה גבר! סיומת קשה, עוד ארבע. שתיים! אל תצא! יש! למה אני ממהר? למה? וואו, שלושה, אל תצא, אל תצא, יש! עוד שתיים. אל תצא! עוד אחד. הוא לא יצא, הוא כבר לא יצא. יאללה, ארלינג. הנה זה בא! הנה זה בא! ארלינג, אלן, סיימנו! חמישייה, דקה 48, אפילו הספקתי לפני. מה שהוא עשה במציאות. היי, בוא נשבור אותו. חבר'ה,
איזה כיף. אז זה הסרטון שלנו להיום, חמישה עם אלן, חמישה עם אסי, מקווה מאוד שנהנתם. תודה רבה לכם על הכל, כמו תמיד, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. חבר'ה, 100,000 ממש קרוב, תירשמו לערוץ. יאללה, ביי.